אוקיי, אז מה קורה חברים? אני כאן שמה זה הבית שלי, אז אני עכשיו רוצה להראות לכם קצת את השכונה שלנו החדשה. יש בה הרבה דברים. תסתכלו. מתחילים קצת לנסוע ושם ברחוב. אני עכשיו פונה שמאלה, ואז יש סוג של כביש. זה בימינה, אם אתם רוצים, תכף נשאר גם בימינה, ככה. יש כיכר, ויש פה כל מיני, אני אראה לכם את הכל. ואז ממשיכים שמאלה. יש פה סוג של כביש, מותר לנסוע על כביש ברכב. עכשיו נזיז את זה הצידה. ותסתכלו, בישראל נוהגים על הצד הזה, ובתאילנד על הצד הזה. הנה עכשיו מגיע אופנוע. יש פה שמונה, עכשיו מגיע גם אוטובן. אז אני יכול לבוא לצד השני. עכשיו, ואז אני בודק עכשיו יש תמונה מהצד. ואז עוד לפני מהצד. ועכשיו בואו, יש לי סוג של מקום עם כל מיני גנדות, אז אני אגיע אליו ואני אדבר איתכם. ביי. ושכחתי לעדכן, יש פה גם סוג של נהר מאוד יפה. יש פה כמה אנשים, אפשר לבוא עם כלבים. אני אראה לכם את הנהר, את האגם, כאילו מאוד עמוק, מתעניינים. והנה, תסתכלו, יש שמה, הוא מאוד עמוק. אז מתעניינים, טוב שאני אעשה קלאבהאוס. זה סוג של מקום עם מרתקים דלת וזה, ואני אעשה ואולי אני אקנה משהו. ביי. אז הנה זה, הגעתי את הכביש X2, אז יורד מהר, ביי.